סיוון טוב ומזל טוב, בשני בשבת, 19 יום לחודש אייר, 5771 לבריאת העולם, למניין שמונים כאן זיכרון יעקב, על הנס חכם לוי יצחק, בן הרב ישראל, למשפחת פור שיימר, אמר לכלתו הנכבדה, ג'וליה דבורה רבקה למשפחת קליין, הביא לי לאינטור כדת משה וישראל. ולוי יצחק ממשיך להתחייב, הוא מתחייב כפי שכתבו אותו אכן חכמים זכרונם לברכה, שמגיע לסכום גבוה ומעניין, שאני כמובן לא אזכיר אותו שלא יהיה עליו עין הרע, והכל נעשה בתקנת חכמים ובקניין גמור, והכל שריר ובריר, אמת ויציב ונכון וקיים. חתומים עדים דיוויד ברומר ויונה שוורץ. הרי זו כתובתך. ג'וליה לקחת הכתובה, שומרת עמוק בבוידים, עד 120, אנו עוברים לשיר הברכות. אני רוצה להתכבד להזמין בהבא הרב ישראל בשתי ברכות ראשונות, בבקשה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם ברוך החופן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יכול לכבודו.